יאללה, טוב, תיקונים חדשים. אנחנו בערב פסח, אחרי בדיקת חמץ, חוויה. וזהו, אנחנו בתיקון 17, התחלנו אותו אתמול, והיום נתחיל אותו רשמית. כי התיקון 16 ו-17 מחוברים בסיומם. סופו נעוץ בתחילתו. ולכל היד החזקה, פסוק אחרון בתורה, דה דרועה אילה, זו הזרוע העליונה, ולכל המורה הגדול, דה שכינתא דתקשרת בה, זו השכינה שנתקשרה בה. אז עוד פעם אנחנו פה באמת חוזרים לציור של שראינו בשיעור הקודם, וזה של בעצם סוד התפילין, שהם דווקא ביד שמאל, והקשירה של התפילין על יד שמאל זה קושרים ניקח אותם על ליבך, זו השכינה שנקשרת על כביכול זרועו של קודש הבריחו, וזה דווקא זרוע שמאל, ועל זה באמת נתעכב בפסקה הראשונה של התיקון ה-17 הזה. בכל אופן, היד החזקה זו היד, והמורה הגדול זה התפילין שנקשרים על היד הזו, שזה, והם בעצם השכינה. ואיהי כי גב נדע בדרועה סמלה התפשטת והתקיפת בכולה הוא עלמין, והיא באופן זה, בזרוע שמאל, היא התפשטה ונתחזקה בכל העולמות. מה הסיפור פה של יד שמאל דווקא? וזה סוד התפילין שמונחים ביד שמאל, אשכרה. דה רגלים כפיפן לעילה, שערי הרגליים נתכופפו למעלה, נתקפלו למעלה, נאספו למעלה. זה מזכיר את התמונה הזאת של פטירת יעקב, ויאסוף רגליו אל המיטה, ואז הוא נפטר. שזה הסתלקות בגלל בעוונות, וזה קשור לחורבן. ידי מינה התהדר לאחורה, ואז במצב הזה יד ימין, שימו לב, מושבת אחור, כמו שכתוב בפסוק בבאיכה, ישיב אחור ימינו. פסוק שכמובן במגילה שמדברת כולה על החורבן. ולכן דווקא השמאל היא החזקה. ולכן גם השמאל היא החשובה, היא המשמעותית פה. כי הימין חזרה אחורה. נזכור אבל גם שימין זה מידת החסד. שמתאים שהיא באמת תסתלק אחורה. שיש מציאות של חורבן ודין. אבל זה אומר גם שמי ש... הזרוע שעכשיו מצילה אותנו היא דווקא זרוע שמאל, על כל מה שמשתמע מזה. נכתיב ושיב אחור ימינו, אז הימין שב אחור, בגין כן בשמאלה התתקפת ובשמאלה התקיפת לכולה הוא עלמין. ולכן בשמאל היא מתחזקת, ובשמאל היא מחזקת את כל העולמות, וחולה בגבורה נטלין, והכל... לוקחים בגבורה. יש איזה עניין של מידת הדין, מידת הגבורה שצריך להתגבר עכשיו. ולכל היד החזקה ולכל המורה הגדול ודאי, וזה הסתדר, לכן מסתדר יפה מפסוק, ולכל היד החזקה, שזה אמרנו שזה הזרוע, ולכל המורה הגדול זה דווקא התפילין, השכינה שנקשרת דווקא בשמאל. מתי בבחינה הזו שבעצם בזמן החורבן? זה הצלה שלנו. ומשה ראיה מאמנה אילב דאקדים בתיקונה דה, משה הרואה הנאמן אם לא שהקדים בתיקון הזה, לא הבו עלמין מתקיימין ולא ישראל חס ושלום. אז באמת, בזכות התיקונים האלה שעשה משה, הספר הזה נקרא ספר התיקונים, אז פה מילולית התיקונים, התיקון הזה שעשה משה, אז זאת אומרת העניין הזה של היד החזקה והמורה הגדול, זאת אומרת שהשכינה מתחזקת להתקשר ביד השמאלית דווקא. ומשה ראיה מאמנה אילב דאקדים בתיקונה דה, ואם משה עבד נאמן אם לא שהקדים בתיקון הזה,
לא הוו עלמין מתקיימים ולא ישראל חס ושלום. לא היו יכולים העולמות להתקיים ולא ישראל חס ושלום. ורז עדה, בסוד זה, הידותי בכם היום. אני חושב שהמשך הפסוק פה זה כי אבוד תובדון חס ושלום. מסירתא דנצח והוד, נצח הוד, כי כשיש פה הידותי בכם, אז יש פה עדות, והעדות היא בשני עדים, ושני עדים זה בגלל שתי ספירות של נצח והוד. טרנצה הדין ודאי, כמו שאומר, מסיתרא דנצח והוד, דנצח הוד, מצד נצח הוד, שני עדים ודאי. דבזימנא דסתלקון לאלה, קיימין עלמן להתחרבה, שבזמן שבאמת נצח והוד, מבחינת הרגליים, מסתלקים לאלה, אז יש מצב לא טוב. ולכן, עוד פעם נחלץ את השכינה, בזכות תיקונו של משה רבנו, להתחזק ולהתקשר על זרוע השמאל, כי מה לעשות, עכשיו זה מה יש, כי יד ימין הושבה אחור, ובזה נעשה קיום, ובזה אנחנו ניצלים. בזה אנחנו נגאלים. אז חג גאולה שמח, פסח כשר ושמח לכל קהלנו. היה טוב.